כשהתחלת לדבר בשפה לא ברורה, אמרת שטויות. אוקיי. עשו שם שוגע. כן. מה שאתה רוצה. יחשבו. שיחשבו. אבל טוב, אני מבחן מהתגובות. הבנו. מה לדוגמה? אני רוצה שתיתן דוגמה. תגיד, הנה זה, אני לא רוצה שזה יקרה. מה אתה לא רוצה שיקרה? אמרת, אני לא רוצה לעמוד ולגמגם. אם הייתי אומר לך שאתה עומד ומגמגם, ואף אחד לא שם לב, זה מפריע לך? לא. אם הייתי אומר לך שאתה עומד ומגמגם, וכולם חושבים שאתה צודק, שאתה מאוד חכם, זה מפריע לך? לא. אז מה מפריע לך? תן דוגמה. אני, אם יש מישהו, קוראים לו... יוסי. יוסי, אני מפחד ש... שיצחקו. שהוא יצחק, ומה יקרה, מה הוא יגיד, מה הוא יעשה? דמיין את הסיטואציה. לא, אני לא חושב, אל תגיד כלום. מה יש לי שלום, אתה לא זה... לא, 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 צחק. אין בעיה, צחק אם זה צחק. נו, מה קרה? ואז אני מרגיש מה עם עצמי. על כדבן. עכשיו נסיע להגיד למה. אני נסיע להגיד למה. כי זה מביך, נגיד, יביך אותי. למה זה מביך אותך? ונניח שזה מביך אותך, אז מה? למה זה מביך אותך? מביך אותך, נו, בסדר, אז הנה. אז הנה, אתה אפילו אם צחק, תצחק איתו ביחד. אז שוב חוזרים להתחלה, אני מבין שאין סיבה הגיונית. לא, אני יודע מה הסיבה הגיונית, אני רק רוצה שאתה תוציא את זה חוצה. אתה חושב שהוא יכול להביא לך תועלת כלשהי, ואתה מפחד שאם הוא יצחק עליך, אז יגרום לכך שזה ידפוק אותך איכשהו. אם הייתי אומר לך שיש שם רובוט, היה נכנס תרנגול באמצע ההרצאה שלך, ומתחיל לזה, גוגורי גוגורי, הוא צוחק עליך, היה פוגע בך? לא. לא, אז מה אכפת לך שיוסי צחק? צחק, מה צחק? מה אכפת לך? אז הנה מישהו, אתה רואה מישהו יושב וצחק, הוא התחיל לצחוק, שמיע קולות, צלילים, מה אכפת לך? לא, אבל הוא חושב עליי, תרנגול לא חושב עליי, מה אכפת לך, מה הוא חושב עליך? מה מפריע לך שיש שם צורה, שבתוך הצורה הזאת אתה חושב שיש מחשבות שחושבות שלא מסביב מזה, למה זה מפריע לך? מה זה בן אדם? זה צורה, זזה. מדברת, עושה כל מיני דברים, שאתה גם חושב שהוא מבין מה שהוא עושה, אתה אומר, אני לא רוצה שהרובוט שנמצא שם, שיחשוב שאני לא בסדר. למה? אז אתה יכול להגיד, גם אתה רובוט. זה גם אופציה. תגיד, תראה, זה אני רובוט, תחלטו איתי ככה, ובסדר, זה סיפור, זה גם אופציה, אבל אז אין פתרון. אוקיי, בוא נבין את זה. דבר איתי. אבל אז אם אין פתרון, אז אין בעיה. גם את זה אין אותה. אם הוא אומר, תראה, אני רובוט, אוקיי, זה מה יש. זה, קבל את זה, יש לי פחד קל, התפקתי, אני רובוט, לא בשליטתי, גם אין בעיה. אוקיי, בוא נמשיך. בוא, תקשיב, דמיין את הסיטואציה. הנה, עכשיו אתה עומד, דמיין אותך עומד, דמיין אותו שיושב, דמיין שהוא עומד ומתחיל, מה הכי גרוע שיכול לקרות? שהוא צוחק בלב, שהוא צוחק בקול? בקול. בקול. שהוא עומד וצוחק בקול? כן. שהוא עומד ומתחיל לצחוק בקול, נאמר. מה הבעיה? הנה, עכשיו דמיין אותו עכשיו, אתה עומד על הבמה, מזיע, מסוחרר, מבולבל, מטושטש, והוא עומד וצוחק. לא מצדיע. וצוחק עליך. מה אתה רוצה? אני צוחק על שבבה. אוקיי. איך אתה תרגיש? לא, לא, בוא, אני מדבר איתו עכשיו. בסדר, לא, זה בסדר. אני מסכים איתך, אבל אני אסביר לך גם מה ההבדל, למה זה לא דומה כל כך? כי אתה לא לומד איתו באותו לימודים. תבין, גם בן אדם ברחוב לא אכפת לו שיצחק, אבל הוא מדבר על אנשים שאחר כך הוא פוגש אותם, שאחר כך הוא רואה אותם, שהם אחראים על הציונים שלו, שהם אחראים... על העבודה שלו. בדיוק, זה הרבה מעבר לסתם מישהו שיצחק עליהם. סתם? כן, כן, אבל אני רוצה שהוא יבין את זה, שהוא יוצא ממנו. יש מלא אנשים שצוחקים עליו ולא אכפת לו, אבל אכפת לו שהם לא יצחקו עליו. שהם לא יצחקו. יש משהו ספציפי יפה. אז מה מפריע לך? עכשיו יוסי, יש באמת יוסי? אוקיי, יוסי צחק עליך. מה קרה? אם הוא היה צוחק עליך, והיית יודע שהוא צוחק עליך מצחוק, שהוא לא באמת מתכוון לצחוק עליך, שהוא סתם עשה למתוח אותך, זה מפריע לך? לא. יפה, זאת אומרת, כמו מפריע לך שהוא צוחק עליך, נכון? מפריע לך משהו אחר. ואם היית יודע שהוא צוחק עליך בלב, והוא לא מראה לי, זה מפריע לך? לא. לא מפריע לך שהוא צוחק עליך, ואתה יודע שהוא צוחק עליך. אני יודע, אז כן. זאת אומרת, שלא מפריע לך שהוא צוחק עליך, כי אתה אומר, אם הוא צוחק עליו, ואתה יודע שזה מצחוק, לא אכפת לי. ובנוסף לזה אתה גם אומר, וגם אם הוא לא יצחק עליי, אם אני יודע שהוא צחק עליי בלב, אז זה גם... זה משהו חושב עליו בעצם. זאת אומרת, שלא מפריע לך אם הוא צוחק עליך, או לא מפריע לך משהו אחר.
אוקיי, אז מה מפריע? אז יכול להיות שאולי חשוב לי מה האחרים חושבים, אנשים ש... למה אולי? למה אולי? חשוב, קודם כל עובדתית חשוב לך. עובדתית, הנה, חשוב לי שהוא יחשוב ש-X. אז בוא נבדוק למה זה חשוב לך. כי זה תורם להערכה עצמית שלי. למה זאת אומרת? כשאני מרגיש מוערך, ההערכה עצמית שלי כלפי עצמי עולה. אני משתה טוב עם עצמי. אוקיי, זאת אומרת שאתה רוצה להרגיש טוב עם עצמך, ואתה יודע שכדי להרגיש טוב עם עצמך אתה צריך להעריך את עצמך, ואתה יודע שאם הוא לא יעריך אותך אז יגרום לך לא להעריך את עצמך, ואתה מפחד להגיע למצב שאתה לא תעריך את עצמך. כן. יפה. ואם זה היה לבד לדוגמה, אז אתה אומר, אין בעיה, אז אני אעריך את עצמי קצת פחות. אבל אם גם הם יגידו לי שאני לא מוכשר, אז עכשיו אני בכלל לא אעריך את עצמי. כאילו אני, לא, אני הרבה יותר לא אעריך את עצמי מאשר אם זה יהיה רק מול עצמי, נכון? כן. יפה. עכשיו בוא נבדוק, אוקיי, אז זה אומר שבאמת, עכשיו, הערכה עצמית אתה רוצה? כן. אוקיי, בוא נגיד שכן. גם אהבה? שני, לא, בוא, זה אותו דבר. אותו דבר. לא, הערכה עצמית, עכשיו תתרק, בוא תגיד לי כן, ואחר כך נגיד היפוך. מחויב שתרצה להעריך את עצמך? כאילו, תראה כמה אמונות יש לך. אתה מאמין שאתה צריך להעריך, אתה מאמין שיש דבר כזה בכלל להעריך משהו? אתה מאמין שאתה צריך להעריך את עצמך, אתה רוצה להעריך את עצמך? כן. אוקיי. הערכה עצמית שלך קריאה במה שחושבים עליך? כן. אוקיי, אם אתה רוצה להעריך את עצמך, פלוס, כאילו מחויב שאני אעריך את עצמי, אין מצב שאני לא אעריך את עצמי, לא יכול, אם אני לא אעריך את עצמי, אני לא רוצה להתקיים. כאילו, להעריך את עצמי מחויב, יש אני, תראה, יש אני אעריך את עצמי, יש אני לא אעריך את עצמי, שתי אופציות. עכשיו אתה אומר, האופציה של אני לא מעריך את עצמי היא לא טובה לי, אני טוב לי רק האופציה שאני מעריך את עצמי, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. כן. כי מצד המציאות, יש גם אופציה שלא צריך את עצמך, יש גם את האופציה הזאת, אתה אומר, לא, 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 לא מקובל, אני רוצה רק את האופציה שאני מעריך את עצמי. אוקיי, אתה אומר, מבחינתי, זה לא אפשרי שאני אעריך את עצמי, זה מחויב שאני אעריך את עצמי, אני מחויב לו שאני אעריך את עצמי. אוקיי, עכשיו שאלה שנייה, האם אתה חושב שהערכה עצמית שלך תלויה במה שחושבים עליך? כן. יפה, עכשיו שימו לב לצמצום בנוסף, מגבלה ראשונה שאתה מגביל את עצמך, אתה אומר, מחויב שאני אעריך את עצמי. מקבלה שנייה שאתה אומר על עצמך, מחויב שהערכה עצמית שלי גם תהיה מושפעת ממה הם חושבים עליי. כי יכולת להגיד, זה אפשרי. אפשרי שהם מחשבו עליי ככה, אפשרי שהם מחשבו עליי ככה, אבל זה לא משפיע על הערכה עצמית שלי. אבל אתה לא אומר את זה, אתה אומר, הערכה עצמית שלי יש קשר מחויב בין מה חושבים למה אני מעריך את עצמי, כן או לא. יפה. עכשיו נשאל שאלה נוספת, אם אתה עולה לבמה, האם יש אפשרות שיגרם שהם לא יעריכו אותך? האם קיימת האופציה? האם מחויב שתהיה אופציה כזאת? כאילו מחויב שתהיה אופציה. ולכן מחויב שתפחד. אם מחויב שתעריך את עצמך, ומחויב שהערכה עצמית שלך תהיה מושפעת מה שהם חושבים עליך, ומחויב שאם אתה עולה לבמה קיימת האופציה שאולי הם לא יעריכו אותך, מסקנה, אתה מפחד לעלות לבמה. זה כל הסיפור. זה הסיפור כולו. מה אתה מבין? אני מבין שאני מאמין שחובה שאני אעריך את עצמי, ויש תלות, זאת אומרת, אני תלוי במה שאחרים חושבים, במידת בצורה כזו או אחרת, ובגלל שיש, עצם זה שיש את האופציה שלא יעריכו אותי, אז לזה אני מפחד. כי זה גם מגדיל את ההסתברות. כן. למרות שאם אתה לא תעלה לנאום, גם יכול להיות שבגלל זה לא יעריכו אותך. ידעו, תראה אותו פחדן הזה, הוא מפחד לנאום. כי יכול להיות שלא יעריכו אותך, כמי מה, הוא מפחד? מה, אנחנו יודעים שהוא מפחד? פשוט אתה משחק אותה שם, זאת אומרת, אנחנו יודעים שהוא מפחד. זאת אומרת, יכול להיות, כאילו, גם אם תעלה ותקשה לא יעריכו אותך, וגם אם לא תעלה בכלל, גם לא יעריכו אותך. עכשיו, לכאורה, זה המצב. אתה מקבל אותו? לא. ולמה אתה לא מקבל אותו? ולמה? מחויב. מחויב המציאות שתפחד מקהל. כי מחויב שתעריך את עצמך, פלוס מחויב שהערכה עצמית שלך תהיה תלויה בהם, כאילו, בוא נדייק, מחויב שתעריך את עצמך, זה אנחנו מבינים. מה זאת אומרת מחויב שהערכה עצמית תהיה בהם? הכוונה היא מחויב שאם הם לא יעריכו אותי, שאני לא יעריך את עצמי. אתה יכול להגיד, אם הם לא יעריכו אותי, אפשרי שאני לא יעריך את עצמי, אפשרי שאני כן יעריך את עצמי. אתה אומר, לא, אם לא יעריכו אותי, מחויב שאני לא יעריך את עצמי. ואם אני אענה לבמה, אפשרי שאני אתאם ושהם לא יעריכו אותי, ואז זה מגדיל את הסיכון. כן.
ואם היית חושב שצוחקים עליך, ואם היית חושב שכבר לא מעריכים אותך, על זה שאתה לא עולה לבמה, אז יכול להיות שהיית עולה מרוב איזה פחד כאן שלא אוהבים אותך עכשיו, אז הייתם אותם, אני כבר מעדיף לעלות ולטעות מאשר שירחנו לו שאני מפחד את ההיפוך. אבל כרגע אתה לא מודע לכך שהם מדברים אחורה הגב שלך, שאתה לא עולה, אתה אומר, אני לא יודע על זה, אז אני מעדיף לא לדעת על זה, לא רוצה מה, אני רוצה לראות במו עיני אותם צוחקים עליי, איך אני יכול לעשות כזה כאב, אתה יודע, תאר לעצמך מה יקרה בלוויה אם תגלה שאנשים יסנו אותך כל החיים. יכול להיות, לא תוכל לעשות כלום אחר כך. אוקיי, עכשיו למה אתה לא מקבל את זה לכאורה? מה ההיגיון? תקבל את זה, הנה זה המציאות. זה גורם לי לגישרה. אבל למה זה גורם לך לגישרה? יש אפשרות שיהיה... אני לא רוצה את זה. לא, תתרכז. כשאתה אומר אני לא רוצה את זה, פירושו אני לא חושב... לא, זה ברור. כשאתה אומר אני לא רוצה את זה, פירושו אני רוצה משהו אחר. פירושו אני חושב שיכול להיות אחרת. מה אתה לא רוצה? תגיד לי, מה אתה לא רוצה? אני לא רוצה להרגיש רע. אוקיי, למה אתה לא... לא, אוקיי, מה אתה כן רוצה? רגע, יש מה, תקשיב, יש לי שאלה. זה שאתה רוצה להעריך את עצמך, זה הבנת? כן. את זה אתה רוצה או גם מזה אתה רוצה להשתחרר? אתה רוצה את זה? אתה מרגיש שיש פה כמה דברים שיכולים להתראה. יש פה סך הכל הדברים, סך כל הרכיבים גורים לך להרגיש רע. עכשיו, אתה לא רוצה את זה, אבל לא, לא רוצה את זה. אוקיי, מה אתה רוצה שאני נחליף? מה אתה רוצה? זה או שאנחנו גורמים לך לא לרצות בהכרח להעריך את עצמך, או שאנחנו גורמים לך לא להיות מושפע ממה שהם חושבים עליך, בסדר? Okay. למרות שעדיין זה לא בהכרח פותר, כי אתה יכול להגיד כן, אבל אם אני אעלה ואני אקשר, גם אז אני לא אעריך את עצמי, אפילו מול עצמי. תגיד, זה גם יכול להיות. אתה יכול להגיד, אני מפחד להיקשר מול עצמי. ואם אני מעלה, ואם מחויב שאני אעריך את עצמי, אז אני מפחד להיקשר גם בלי קשר למה יחשבו עליי. בסדר? כמובן, זה עוד יותר. חכה. לא יודעים, או שתקבל את זה. אוקיי, עכשיו. זה לא עובד אבל לקבל. הוא פשוט לא רוצה שיפגעו בו, זה קשור להערכה השנית. זה פוגע. מה? מה את אומרת? אולי הוא פשוט לא רוצה שיצחקו עליו, זה קשור להערכה השנית. ולמה הוא לא רוצה שיצחקו עליו? הוא אמר, כי זה יגרום לו לא להעריך את עצמו. זה מה שהוא אמר. אבל אחרים נגיד, זה לא קשור להערכה עצמית, או שזה תמיד... לא הבנתי. אני לא יודע, נגיד מישהו אחר, יכול להיות פחד שיצחקו עליו, אבל זה לא קשור להערכה עצמית. למה הוא פחד שיצחקו עליו? יאללה, פחד עצמי. לא, זה לא נכון. למה הוא פחד שיצחקו עליו? הוא פחד שפטרו אותו מהעבודה, נגיד. הוא אומר, יצחקו עליו, ואז אתה לא יגידו לי שלום בבוקר. לא יהיה לי בעיה עם הערכה עצמית, אני רק מפחד שיפטרו אותי. למה יכול להיות? זה לא דווקא הערכה עצמית. לא, זה יכול להיות הכל. יכול להיות מלא פחדים. בסך הכל הסופי, הוא חושב שאם אנשים לא יעריכו אותו, המציאות יהיה פחות נוחה. יש לי כבר נגיד שחקו עליו בילדות, וזה... ואז מה קרה? אז נשפיע עליו שלא יצחקו עליו שוב, הוא להעריך שם, זאת אומרת, יכולים כל מיני דברים. כל מלא סיבות, זה לא משנה. בסוף, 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 בסוף זה אותו דבר. אבל בחיצוני יש מלא סיבות, אני לא רוצה שיצחקו עליו.